אפילפסיה היא מחלה מוחית או הפרעה נוירולוגית הבאה לידי ביטוי בין היתר בהתקפים המלווים בפרכוסים ועוויתות. אלו נובעים כתוצאה מהתפרצויות של פעילות חשמלית מוגברת בתאי העצב במוח. על מאפייני המחלה, גורמיה ושכיחותה בסרטון הבא. אפילפסיה היא מחלה מוחית המתאפיינת בנטייה מתמשכת של המוח לייצר התקפים אפילפטיים. כאשר התקף אפילפטי מוגדר כאירוע של פעילות חשמלית מוגברת ובלתי תקינה של המוח. התקף אפילפטי בודד יכול להופיע בכ5% מהאוכלוסייה. והסיבות יכולות להיות שונות, סיבות על רקע של איזושהי פגיעה מוחית חריפה, כגון מחלת חום, כגון חבלה, הרעלה של תרופות, שתיית אלכוהול מוגברת. אפילפסיה, כאמור, מוגדרת כאירועים אפילפטיים חוזרים. בדרך כלל ההגדרה היא של לפחות 2 התקפים אפילפטיים, אבל ייתכן גם מצב של התקף אפילפטי בודד, כאשר ברור מהאינפורמציה שיש לנו על החולה, שיש לו נטייה מוגברת להתקפים נוספים. האפילפסיה, השכיחות שלה היא כ0.5% עד 1% באוכלוסייה, והשכיחות הזו קיימת לאורך גילאים שונים, הן אצל ילדים והן אצל מבוגרים. בגילאים הצעירים יותר, אצל ילדים, השכיחות היא על רקע של מחלות התפתחותיות של המוח, ועל רקע של פגיעה גנטית מסוימת. בעוד שבגילאים המבוגרים יותר, כמובן, הסיבה היא יותר על רקע של תהליכים גידוליים, על רקע של מחלות מוחיות, על רקע של כלי הדם, או עקב מחלות ניווניות של המוח. מאפיינים של התקפים אפילפטיים ניתן לחלקם לשתי קבוצות עיקריות. הקבוצה אחת זה אותו אירוע שבו הפעילות החשמלית המוחית מתפשטת בו זמנית על פני כל המוח. ואז מופיע אותו אירוע שמוכר היטב של פרכוס כללי שבו הבן אדם נופל, מאבד הכרה ומפרכס. הקבוצה השנייה אלה הם אירועים שמופיעים באזור יותר מוגדר במוח, וכתוצאה מכך ישנם סימנים שמעידים על אותו אזור במוח ששם הפעילות החשמלית הלא תקינה מופיעה. והם יכולים להיות תופעות מוטוריות ותופעות תחושתיות ותופעות שמתבטאות בתופעות כמו הרגשות שונות של ראייה לא תקינה או שמיעה לא תקינה, או אפילו תחושה של פחד או חרדה יכול לאפיין התקף אפילפטי. קיימת חשיבות עליונה לאבחון נכון של ההתקפים האפילפטיים ושל מחלת האפילפסיה, ובעקבות כך מתן טיפול הולם. על ידי מתן טיפול הולם, חלק גדול מהאנשים שסובלים מהמחלה יכולים לחיות ולתפקד בצורה תקינה לחלוטין.